שלום לכולם, הסרטון הזה יעסוק באיכות הצפייה בסרטוני ההדרכה שלי. אז קודם כל אנחנו נוכל למצוא את הסרטונים באתר שלי או ביוטיוב. כל הסרטונים בעצם מועלים ליוטיוב, אבל הם נמצאים גם באתר שלי. הדומיין של האתר הוא s2brand.com. אז אנחנו יכולים לגלול למטה וללחוץ על סרטוני הדרכה, או להיכנס לתפריט הדרכות. בעמוד הדרכות אנחנו יכולים למצוא את הנושאים השונים. יש לנו פה הדרכות לפוטושופ, הדרכות לאילוסטרייטור, לברידג', לפיקסלמייטור, אינדיזיין עדיין לא, ואני מקווה שבקרוב יהיו עוד ועוד נושאים חדשים. אז בואו ניכנס להדרכות של הפוטושופ. אלה הם ההדרכות. כמו שאתם רואים, אנחנו יכולים ללחוץ על היוטיוב ולצפות בסרטונים ביוטיוב, אך אפשר כמובן לצפות בסרטונים גם מתוך האתר. אז קודם כל אני ממליץ לצפות בסרטונים בגודל מלא ובאיכות 1080p HD. כדי שנוכל לפתוח את הסרטון לגודל מלא על מסך מלא, אנחנו נלחץ על האייקון הזה, Full Screen. כרגע אני אבטל את הווליום כדי שזה לא יפריע לנו, ונלחץ על Play. שימו לב, אם אנחנו רואים שהרזולוציה היא לא מספיק גבוהה, אנחנו יכולים להיכנס לאייקון הזה, ל-Quality, ולבחור ברזולוציה הרצויה. כמובן שהרזולוציה המקסימלית תאפשר לנו תמונה ברורה וחלקה יותר. במקרה שאני אוריד את הרזולוציה, לדוגמה אנחנו נבחר 240 במקום 1080, שימו לב מה יקרה לתמונה. ראיתם איך היא איבדה את החדות? אז בואו נחזיר אותה לאיכות הטובה. שוב פעם, Settings, Quality, 1080. ואפשר להתחיל לצפות בסרטון. זה הכל להפעם. תודה ונשתמע בפעם הבאה.